שלום, ערב טוב ושלום רב, כמו שהיינו נוהגים לומר. אני ערן גורנר, ואנחנו שוב נפגשים בתוכנית של טלוס. למי שלא שמע או לא ראה את התוכנית הקודמת, אני אספר עליי שאני מורה לקונג פו בסגנון שינגי צ'ואן, צ'יקונג, והמפתח והמנחה של סדנת בדרך המאסטר, סדנה העוסקת בחיבור בין אומנות הלחימה, או יותר נכון אומנויות הלחימה הסיניות, להתפתחות הרוחנית, להתעלות ולאנרגיה החדשה. והיום נעשה תהליך מדהים. היום אנחנו נלמד ונתרגל תוך כדי התוכנית את המדיטציה הדאואיסטית. מדיטציה שהיא טכניקה עתיקת יומין שמופיעה בכתבים הסינים כמה אלפי שנים. פשוט יש עוד תיעוד בחצר של הקיסרים מלפני 2000 שנה שהנזירים שהיו בחצר הקיסר תיעדו בכתב את הטכניקה הזאת של המדיטציה הדאואיסטית. ומה זו הטכניקה הזאת בכלל? נדבר עליה בהמשך. דיברנו בפעם הקודמת על אומנות הלחימה. איך אומנות הלחימה בעצם מכילה את כל הידע של ההתפתחות הרוחנית במפגש עם החומר. איזו מעבדה נפלאה היא. איך אנחנו יכולים לראות בתוכה את כל מנגנוני ההגנה, ההתנגדויות והשדים הקטנים שיוצאים איתנו במפגש עם החומר, ואיך יש בה את הכלים ואת ההמלצות ויכולות הבחירה, איך לשנות סיטואציה, לשנות שיעורים וליצור אלכימיה. ועל זה מבוססת המדיטציה הדאואיסטית. על אותם עקרונות. בתוך המדיטציה הזו, שהיא ידע חדש, אני נתקלתי בה רק לפני מספר חודשים. תבינו, אני עוסק באמנות הלחימה, בקונג פו, משהו כמו 30 שנה. את הדרך הרוחנית שלי התחלתי בשנת 84, שגיליתי את הקורס בניסים. בקיצור, חוויתי המון, ראיתי המון, לפחות מתפיסתי, ברור שיש כאלה שחוו יותר. ופתאום פגשתי בטכניקה הזאת שלא נראתה כמו משהו מרשים במיוחד, וגיליתי אותה, ומאז אני לא עוזב אותה ומלמד אותה ומוצא בה גילויים מדהימים. אני עברתי את הסדנה הזאת, את הלימוד הזה של המדיטציה, במפגש עם המורה לור דשייה, שהיה בארץ לפני מספר חודשים. איכשהו, למרות שאני נורא אוהב אותו ועשיתי את כל הסדנאות שלפני הסדנה הזאת, הגעתי באותו יום כשאני לא מרגיש כל כך טוב, וזה נדיר אצלי. ישבתי שם ולא היה לי כוח, וזה נשמע לי נורא פשוט. ורק חיכיתי שזה ייגמר, אמרתי, טוב, נו בסדר, בוא שהסדנה הזאת תיגמר כבר, ואני אלך הביתה, אני רק רוצה לשכב, אני מותש, אני לא מרגיש טוב. אבל איכשהו זכרתי את כל מה שהוא לימד שם. יומיים אחרי זה שהרגשתי קצת יותר טוב, הלכתי לפארק ותרגלתי עם עצמי את הטכניקה, וכמות האנרגיה שהציפה אותי, האור שמילא אותי, והניסים שהתרחשו בכלילים האלה, הקסמים הקטנים האלה שהתרחשו אחרי זה, היו נפלאים, ומאז אני רק חוקר אותה לעומק. קריון, ידידי אהוב ליבי, שאני איתו כבר שנים, מקשיב לכל מה שהוא מספר לנו, נשאל תחילת שנות ה-2000, אני לא זוכר את השנה המדויקת, בשאלות והתשובות, האם טאי צ'י וצ'י קונג ורפואה סינית זה טכניקות ישנות כבר ששייכות לאנרגיה הישנה ואינן מתאימות להיום, או שעדיין אפשר לעשות איתם משהו? מי שרוצה לחפש ב-Q&A, בשאלות ותשובות, שאלה מספר 53. והתשובה שלו הייתה נורא יפה. It is energy's work in its best, and it must be enhanced now. זוהי עבודת אנרגיה במיטבה וצריכה להיות מקודמת עכשיו. בהמשך התשובה הוא סיפר והזכיר איך בתקשור שלו הוא דיבר על טכניקות עתיקות יומין ועוצמתיות שנשמרו על ידי תרבויות מסוימות, וכעת אמורות לצאת לקדמת הבמה כדי שכולם יכירו אותם ויתרגלו אותם. על זה מדובר. ופתאום לפני כמה חודשים, תראו איך האנרגיה מוציאה את הדברים החוצה פתאום, הטכניקה הזאת יצאה והתגלתה, לי לפחות ולעוד המון אנשים, והיא מדהימה, היא יפהפייה. אנחנו תרגלנו אותה, אני העברתי אותה גם בכנס האור שנערך בתחילת מאי, בכנס המתקשרים במלון שבי ציון, והיה יפהפה.
אני זוכר את התיאורים שם של האנשים, איך שזה פשוט, התאים שרים. נילי פיש שהייתה שם מתקשרת, מעבירה את סדנת המרכבה, היא אמרה שתוך כדי המדיטציה הזאת, היא פשוט ראתה את הנקודות שהפעלנו, והיא פשוט ראתה שזה מרכבה פרוסה. אנחנו בעצם בשפה אחרת מפעילים שם את המרכבה. לפי הלימוד אחד לאחד של אלוור דשה, הוא דיבר על זה שהמדיטציה הזאת יודעת להפעיל נקודות עוצמה בגוף, להפעיל מעגלי אנרגיה, ובעצם להפעיל את התאים, להפעיל את ה-DNA, לשפר את הפעילות ההורמונלית ולעצור את הזקנה. אנשים שחוו את זה ממפגש טלוס בעין גדי בבוקר, דיברו על חוויות מרגשות. אני זוכר שמישהי ניגשה אליי וסיפרה לי על אמא שלה שנפטרה לפני מספר חודשים, וכל הזמן היא מתגעגעת אליה ומבקשת ליצור איתה איזשהו קשר בחלום או באיזו תחושה אינטואיטיבית אחרת, ולא הצליחה. ופתאום בתוך המדיטציה שם שעשינו, אמא שלה הגיעה לאיזה חיבוק, והיא סיפרה לי את זה בדמעות, זה היה כל כך מרגש. האנרגיות שזה מחבר, העצמה שזה יוצר, זה דבר יפהפה. אומנות הלחימה בכלל עוסקת בהעצמה. היא עוסקת במפגש עם החומר, שבמפגש הזה עולים בנו כל מנגנוני ההגנה או ההתנגדויות וכל הדברים שבעצם מחבים את העוצמה שלנו, מקטינים אותה, מראים לנו שם ערך עצמי נמוך או פחד. וככל שאני מטהר את המקומות האלה דרך העבודה שם, ובעזרת טכניקות של בניית האנרגיה, כמו צ'יגונג לדוגמה, אני בונה שם את האנרגיה, אני בעצם יוצר העצמה בעצמי. הסגנון שינגי, הזכרנו בפעם הקודמת. למה הזכרתי את השם המורכב הזה בסינית? כי השם הזה מכיל את סוד העוצמה כולה. שינג, מבנה, אי, כוונה. זאת אומרת, אנחנו צריכים כוונה טהורה וכלי. כלי קיבול שיוכל להכיל את העוצמה הזאת. ואז הנוסחה אומרת שפאוור שווה שינג כפול יי, מבנה כפול כוונה. למה כפול? כי מספיק שערך של אחד משניהם נופל, זה מפיל את כל העוצמה. אנחנו נשתמש היום באמת בכוונה. המדיטציה הזאת עובדת בעזרת הכוונה הטהורה. אנחנו בעזרת הדמיון נתכוון על נקודות שונות בגוף, נקודות עוצמה שנמצאות ברפואה הסינית, נסגור איזשהו מעגל אנרגטי, ואז החוויה תהיה משהו שהוא הסך שלו יותר גדול מסך כל הנקודות. וזה נשמע נורא פשוט, זה נשמע בסדר, אני שמעתי את זה בפעם הראשונה, אוקיי, אז אני מדמיין פה ופה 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 ופה, בסדר, נו, מה קורה עכשיו? ואז נזכרתי בסטיב רוטר, שהיה פה בשנת 2004, אני הייתי במפגש איתו בבית החייל, והיה חלק מהמפגש איתו שהוא היה שאלות ותשובות. ובחלק הזה הוא נשאל איזושהי שאלה שאני כבר לא זוכר מהי, אבל מאוד אהבתי איך שהתשובה הגיעה בתקשור, והמשפט הראשון בתקשור היה We hope it's not too simple for you to understand. אנחנו בתור המין האנושי נוטים לסבך כל דבר. אם משהו פשוט זה נראה קצת חסר משמעות, צריך שזה יהיה מורכב, צריך שזה ייראה בשמיים, אבל רוב הדברים הגבוהים הם בעצם על פני האדמה. וזה שמשהו פשוט, את זה רואים בתוך אומנות הלחימה, זה שמשהו פשוט זה לאו דווקא אומר שהוא בהכרח קל. אז אנחנו בעצם נשתמש בפשטות הזאת. אנחנו נעשה כוונה טהורה והתכוונות בנקודות השונות האלה, שאני אסביר אותם בהמשך, ובעצם ניצור שם הפעלה. וכשכמה נקודות יהיו מופעלות ביחד, אנחנו כבר ניצור משהו שהוא יותר גדול מהפעלה של נקודה אחת. ומה זה בעצם כוונה טהורה? בשיעורים שלי של הקונג פו אני עוסק המון בכוונה, בלהגדיר מה זה כוונה. והיות שהקונג פו הוא מעבדה פיזית, אפשר נורא לראות ישר משוב מיידי אם הייתה לך כוונה טהורה או לא. אם הייתה לך כוונה טהורה, אתה מסוגל להפיק עוצמה שיוכל להעיף מישהו כמה מטרים באוויר, בעדינות. ברגע שאתה יוצר מאמץ, רצון, פחד שזה לא יקרה, פחד מהמפגש, כמה כוח שמשקיעים, ואני דווקא אומר כוח ולא עוצמה, אז מקסימום יש מכה נורא חזקה,
אבל זה לא יוצר הפעלה כמו שאנחנו רוצים. כשאנחנו מתעסקים רק במבנה ובכוונה, וזה נכון לקונג פו, וזה נכון לכל פעולה שאנחנו עושים בעולם. כי ברגע שנוצר איזה קיבוץ, כבר איבדתי את המבנה והכוונה. האם אני מסוגל לנוע כמו מאסטר, להגיד את הדברים בצורה הכי מדויקת ללא פחד? זה נושא לשיעור בפני עצמו, ואני לא ארחיב פה עכשיו, היות שאנחנו מתעסקים במשהו אחר. אבל מה זו הכוונה הטהורה? בספרי, ים טיפות האהבה, שיצא בשנת 2001, עסקתי באמת בכל מיני פרספקטיבות שמחברות בין אומנות הלחימה להתפתחות רוחנית. הוא מורכב מהמון משפטים קטנים כאלה שנותנים רעיונות שונים שאולי יוצרים איזו פרספקטיבה יותר גדולה על האמת אחרי זה. ויש שם עמוד שלם בסוף הספר שעוסק בשאלה הכנה. השאלה הכנה כמפתח שיוצר הנאה לתהליך. ומה זו השאלה הכנה בעצם? אני זוכר מעצמי רגעים שבה אני נכנס למדיטציה מאוד עמוקה, שואל איזו שאלה, כי אני באמת מחפש שם בתוך איזה בלבול של איזה תהליך לאן ממשיכה הדרך, ואז האגו, שכמובן מצטרף לכל פעולה שאנחנו עושים, מצטרף לפעולה וכבר רוצה לשמוע את התשובה. כן, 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 זה. האגו לא אוהב מצב של חוסר שליטה. והשאלה הכנה זה שאלה שלא דחוף לה ממש שהתשובה תגיע. היא יודעת שהשאלה רק יוצרת איזשהו הנאה לתהליך, שבתוך התהליך הזה התשובה תגיע ככה בכלילות, ברגעים האלה שפתאום נהיה נעים בכל הגוף. ואז אני יודע שזה הגיע מהאינטואיציה. זה מגיע בצורה מתוקה וברורה, ולא היה ברור איך לפני זה לא הבנו את זה. התשובות שמגיעות מהאגו בדרך כלל זה תשובות רציונליות. כן, כן, זה, אבל זה לא ממש משמח. אני לא מרגיש את זה בכל תא בגוף האנושי. יש משהו נורא דומה בכוונה ובשאלה הכנה. כי השאלה הכנה שיוצאת מתוך כוונה טהורה, בעצם אין בה רצון לקבל תשובה מיד. וזה ההבדל בין כוונה לרצון. כשאני רוצה משהו, זה כוונה פלוס אגו כבר. אם אני רוצה להזיז את הפרטנר שלי בצורה הכי פשוטה בעזרת איזושהי טכניקה, והאגו מצטרף, אז יש לי כבר רצון שהוא יזוז, כי אם אני לא יצליח להזיז אותו, מה זה אומר עליי? ומה זה אומר על הערך העצמי שלי? הצלחה, כישלון. כוונה לא יכולה להתעסק בזה. כוונה נמצאת פשוט בדיוק הגדול ביותר בפעולה המתרחשת, ללא תלות בתוצאה, כי היא יודעת שעצם הכוונה המדויקת היא כבר ההצלחה. והאגו לא מסוגל לתפוס את זה. איך אם אני לא עושה משהו, הרי אם אני לא אתאמץ ולא יעשה משהו, שום דבר לא יקרה. מה פתאום שכוונה תזיז משהו? הדגמתי את זה, סיפרתי על זה גם במפגש הקודם, שעשינו פה מול המצלמה וגם במה שהעברנו בעין גדי. הראיתי תרגיל מתוך אמנות הלחימה עם היד שמתיישרת, שברגע שאני מתאמץ ולא נותן לכופף אותה, פשוט נופלת. ברגע שאני מדמיין שזה קורת עץ, אהבה שממשיכה עד אין סוף, אפילו עוצם עיניים ומתרכז רק בכוונה, אי אפשר לכופף את היד. כל המיתוסים של המין האנושי, על אהבת אם בפרח לב הזהב, ובעצם כוונה מאוד גדולה, עובדים בעוצמה פיזית ועד הנאה של תהליך. כוונה אוהבת גם מאוד להיות משולבת באמונה. בחציית הים של עם ישראל, ים סוף, הים לא נחצה עד שנחשון לא קפץ למים. הוא היה צריך לקחת את הפעולה שמראה כוונה טהורה מתוך אמונה, ואז הים נחצה. מאז נולדה לנו הקפיצה הנחשונית. אנחנו צריכים לעשות איזושהי פעולה מדויקת בשביל ליצור את הכוונה. ולמה אני מספר את כל זה? כי את הנקודות שנראה בהמשך, אנחנו נפעיל רק בעזרת הכוונה. אנחנו נחזיק דימוי מאוד קטן, ואת הדימוי הזה נחזיק בעקביות, למרות שכשהתהליך יתחיל לא נרגיש כלום. רוב הסיכויים שלא נרגיש כלום, וזה יכול להבהיל, כאילו, אז מה אני עושה בעצם? זה משהו מופשט. אבל אנחנו מתחילים מהכוונה שיש בה אמונה, כי כשאנחנו נשאר בנקודה, ואנחנו נשאר בכל נקודה איזה 2-3 דקות, לאט לאט האנרגיה תתחיל לזוז,
ואנחנו נתחיל להרגיש כל מיני תופעות, ואולי בנקודה השלישית והרביעית פתאום נרגיש משהו. אבל אם ננוע מתוך כוונה ואמונה וריכוז, התהליך יעבוד. הנקודות שלנו נקודות גם לא מפתיעות. רוב הסיכויים שעל רוב הנקודות האלה אתם יכולים לחשוב לבד, אבל זה נקודות שיש בהם עוצמה, הם מרכזים אנרגטיים, שגם אם אנחנו לא מרגישים באותו רגע שיש שם משהו, האנרגיה קיימת שם. ההתכוונות שלנו תתחבר לזה. אנחנו נפעיל שם את הדימויים המפורסמים, זה כמו, אני מדמיין בנקודה כמו חרצן של זית, או המופשט יותר, כמו גרגר תירס, שנושבות בו 4 רוחות בכל הכיוונים. או עד בכוונות הפשוטות יותר, אני מרגיש איזה עקצוץ, איזה חשמול קטן במקום, וכבר מתחילה שם איזושהי הפעלה. כמובן שאת המדיטציה אנחנו לא נתחיל ממצב יומיומי. ההמלצה היא לא להתחיל את המדיטציה מזה, אוקיי, חזרתי עכשיו מהרחוב, אני מתיישב, עושה מדיטציה. לא. המדיטציה דורשת איזושהי הכנה לגוף. כמו שהצייר, לפני שהוא מתחיל לצייר, הוא קודם כל מותח את הקנבס, השף מכין לו את שולחן העבודה, שהכל יהיה נקי והכל מסודר. גם אנחנו במדיטציה, קודם כל נכין את הגוף. וההכנה של הגוף היא מאוד פשוטה. אנחנו נעשה כמה תרגילי צ'יקונג, כמה תרגילי עיסוי עצמי של טווינה, וכמה תרגילים של ריכוז, נורא פשוטים. אז אנחנו מתחילים בצורה הכי בסיסית, רגליים מקבילות, רוחב כתפיים, ברכיים כפופות, לא עוברות את קו האצבעות, אגן כנוס, אני תלוי מלמעלה, צוואר נמר, הלשון נוגעת בחך העליון, מתחת לבית השכי. אני מחזיק ביצים כדי שהם לא ייפלו ולא יישברו. הדימוי של החזקת ביצה. אני מזכיר את ההמלצות לתרגול. מקום שקט, מחשבה שקטה, נשימה שקטה, חיוך שקט, הישגיות שקטה. נתחיל בכמה נשימות, שאיפה, נשיפה. לכיוון השני כמו שחיית פרפר. שאיפה, נשיפה. יופי. התרגילים הבאים שנעשה, של הצ'יקונג, כבר התעסקו בנקודות שיופיעו אחרי זה בתוך המדיטציה. הנקודה הראשונה שנעסוק בה היא הדנטיין, ים הצ'י, 2 אצבעות מתחת לפופיק, בעצם המקום שמכיל את האנרגיה, לא סתם חבל הטבור מתחבר שם למקום הזה, זה החיבור הראשוני לאנרגיה. פה, הדנטיין, 2 אצבעות מתחת לפופיק, אני לוחץ פנימה, אני יכול להרגיש את המקום הזה. ברפואה סינית לפעמים שרוצים להבחן חולשה, אני לוחץ אצבע פנימה. אם פשוט זה חוזר בצורה אלסטית, סימן שהצ'י שלי חזק. אצלי, אני לא יודע אם רואים את זה במצלמה, זה פשוט טס החוצה. אם אני דוחף פנימה, וזה כמו איזה פלסטלינה, עושה כזה,
ועושה טובה שהוא חוזר למקום, סימן שהאנרגיה שלי חלשה. אז הדנטיין, אנחנו מתייחסים אליו פשוט מעל קו הכפל של הגוף. פה יש לי את קו הכפל, הנקודה שבה אני מתכופף קדימה. כשאני מתכופף קצת קדימה, אני מוציא אוויר. נשיפה. כשאני מתיישר, שאיפה. מנפח את הדנטיין. נשיפה. שאיפה. נשיפה. ונשיפה וחוזר. כמו שאתם רואים, התרגילים הם מאוד פשוטים. אל תיתנו לפשטות להטעות אתכם, אלה תרגילים מאוד עוצמתיים. הפאזה השנייה של הנשימות שלנו תעסוק בשער האחורי של הלב. פה, במקום שבו יש לנו מתח, כשיש לנו עומס רגשי, שאחרי זה גורם לצוואר להתאפס, קו ישר מהלב אחורה, יש שם נקודה שגם יודעת לאזן ליצור איזון הורמונלי בגוף, וכדי להגיע אליה נעשה משהו נורא פשוט. ניצור חיבוק, מחבקים את עצמנו, ובעצם כשאני שואף, אני אדמה שהריאות נמצאות פה, ואני דוחף אחורה. שאיפה. נשיפה. יופי. הפאזה השלישית של התרגיל היא תהיה לכיוון נקודה שנמצאת בחוליה L5. L5 מעל עצם הזנב, מתחת לכליות. התרגיל יהיה נורא דומה כמו התרגיל הראשון שעשינו עם הכיפוף קדימה, אבל עכשיו, במקום נשיפה בכיפוף קדימה, אנחנו בכיפוף קדימה נשאף לאזור הזה, כאילו שהריאות שלי נמצאות פה עכשיו. אני נושם לאזור הכליות. אוקיי? שאיפה. נשיפה. יפה. כמה תרגילי צ'יקונג שיכינו אותנו לקראת המדיטציה. התרגיל הראשון עוסק בנקודה הראשונה שנמצאת על המחמם המרכזי, מרידיאן המחמם המרכזי. היא נקראת החויין. היא נמצאת בין הנקבים. זה נמצא במקום שבו יש לנו פיפי ואנחנו מקבצים, שם בדיוק אנחנו מרגישים את הנקודה הזאת. אנחנו בעזרת הסנטר נאסוף את הנקודה הזאת, ובשאיפה נרים אותה למעלה עד הגרון. בבקשה. נשיפה. בשאיפה עם הסנטר. נשיפה. שאיפה.
ועולה למעלה. נשען על הגדר, שאיפה. נשיפה. תרגיל שלישי, שמאל אל ימין בעורף. אנחנו בעצם, כל פעם מרפק אחד ייפול הצידה, ובשאיפה אנחנו נגדיל ריאה אחרת. שאיפה. נשיפה. שאיפה. נשיפה. בתרגיל הבא אנחנו נחבר שתי נקודות. מה שנמצא פה במיגמן, השער האחורי של הדנטיין, פה נמצאת לנו הנקודה ב-L5 שהזכרנו קודם, והנקודה הקדמית היא הלב, מה שנקרא הדנטיין המרכזית בסינית, ברפואה סינית. אנחנו נחבר אלכסון בין שתי הנקודות האלה ונשחק איתו. על קצות האצבעות, שאיפה, נשיפה. אני מראה מהצד. התרגיל האחרון שלנו, תרגיל שלפי חונג אישיאנג, אחד המורים הגדולים, אחד התרגילים הכי עוצמתיים שיש בצ'יקונג. דיברנו על החיבור בין שמיים וארץ, על רגע המפגש. בעצם הצ'יקונג יודע להתחבר לצ'י שנמצא באדמה, אבל זה יחסים של ביצה ותרנגולת. כי בעצם צ'יקונג אומנם מקבל את האנרגיה שלו מגאיה, מהאדמה, מכל מה שמסביב, אבל הוא גם יודע לשנות את גאיה. אני המלצתי לתלמידים השבוע שאם רוצים לעשות פנג שווי בחדר טיפולים שלהם, בבית שלהם, תעשו צ'יקונג באותו חדר ותוכלו לשנות פה את האדמה, כמו שאומן פנג שווי יכול לעשות דיקור לאדמה כדי לפתוח שם את האנרגיה, אתם יכולים לעשות את זה בצ'יקונג. אז התרגיל האחרון לחלק של הצ'יקונג, שאיפה, נשיפה. אני קורא לתרגיל הזה שמשון, דוחף שני עמודים. בשאיפה, יד אחת תתפתל לכיוון השמיים, היד השנייה תתמוך כלפי האדמה. בבקשה, שאיפה. ועוד 3 נשימות שאני מסתכל לכיוון השמיים. ועולה. ועוד פעם שמשון. שאיפה, דוחף 2 עמודים. נשיפה ועוד 3 נשימות. ועולה למעלה. ויורד. קצת ויינה, בעזרת האגרוף. פותח ככה את המרידיאנים בידיים. ויד שנייה. בטח הזה. יש לי פה מיקרופון, אז אני לא עושה את זה באלכסון, אבל אנחנו בעצם רוצים ליצור פה אלכסונים. לעבור על בטח הזה, לפתוח אותו. על הכליות, 36 סיבובים. אוקיי?
כשיש לכם זמן אתם יכולים להעריך את החלק הזה יותר, פשוט לעבור על כל האיברים בגוף ולעשות שם קצת עיסוי עצמי. תרגיל שנראה קצת אידיוטי, אבל גם עושה פתיחה באזור הפנים. אני פותח את הפרצוף לזעקה הכי מפחידה שיש, אני לא יודע איך לקרוא לפרצוף הזה, פשוט יופי. אנחנו מיד נעבור למדיטציה. אני אסביר את סדר הנקודות. המדיטציה עצמה תהיה דבר משעמם להסתכל עליה אם אנחנו לא מתרגלים, אז כמובן שאני ממליץ לכם לתרגל, כל אחד עם עצמו בעיניים עצומות. אנחנו ביום מאוד חם היום, אז אני מתאר לעצמי שמי שאיתנו כרגע הוא בחדר ממוזג ונעים, אבל תשתדלו לעשות את המדיטציה לא ליד המזגן, שלא תהיה עליכם רוח ישירה של המזגן, ובטח שלא על אזור הגב. כמה שיותר רחוק מהמזגן. הנקודות שלנו. הנקודה הראשונה תהיה בדנטיין, שתי אזור מתחת לפופיק. החיבור הראשוני, האש, שם היא נבנית. הצ'י, החם, יאנגי. הנקודה השנייה תהיה בין הנקבים בחו יין, שתרגומו ההצטלבות של היין. שם נמצאת הלהבה שמחממת את הקיטור שנמצא בדנטיין. מזכיר שזה המקום שבו אנחנו מקבצים שאנחנו רוצים לעצור את הפיפי. אנחנו נעבור שם לנקודה אחרי זה. הנקודה השלישית תהיה באזור L5, מעל עצם הזנב, מתחת לכליות. הנקודה הרביעית תהיה בשער האחורי של הלב, פשוט מהלב, קו ישר אחורה, נקודה של האיזון ההורמונלי. הנקודה החמישית תהיה בגזע המוח. בעצם הגולגולת, במקום שבו מתחילה עצם הגולגולת, על ההתחלה של העצם, יש פה כזאת בליטה. אם אנחנו רוצים להרגיש אותה בדרך אחרת, אם ניקח את הלשון אחורה, בחך העליון, אחורה, נרגיש ישר את הנקודה הזאת. נעבור לגזע המוח. מגזע המוח, אנחנו נעבור לעין טנג, לעין השלישית, ונחבר את שתי הנקודות בקו דמיוני. אחרי שנחבר את שתי הנקודות בקו, נוסיף גם את הבייחווי, הנקודה שנמצאת בקודקוד, שמפעילה את כל הכתר, הנקודה שבה אנחנו היהודים דווקא שמים כיפה וסוגרים, לא יודע למה, הסינים אוהבים שזה פתוח פה. ואנחנו יוצרים פה בעצם משולש, אתם רואים? הבסיס, קודקוד. מהפתיחה הזאת שבראש, לא נרד ישר ללב, כי הלב, יכול להיות שבאותו יום, כרגע, אנחנו סוחבים משהו, איזה עומס רגשי, ועליי לקחת אחריות לפני שאני ניגש ללב. אני לא ישר הולך אליו, כי אז אותה אנרגיה פשוט יכולה ללחוץ עוד יותר על הכעסים או הפחדים או הכאבים שאני מרגיש באותו יום. אז אני מניח לו, אם אני מוסיף את הלב זה מבחירה רק אחרי שגמרנו, בסוף התהליך. אני אוהב להוסיף את הלב, כי זה אז מחבר הכל גאווה עוד יותר גדולה. אז מהעין השלישית, מהעין טנג והבייחווי, אנחנו פשוט מחברים חזרה את הדנטיין וסוגרים את המעגל. עם תרגול המעגל הזה נוסיף איזושהי מחשבת אהבה, ואז גם נוסיף את הלב. אוקיי, אז אנחנו מתחילים בתהליך. תמצאו לכם איזה מקום נוח, שקט. מי שקשה לו לעשות את זה בעמידה, יכול לעשות את זה בישיבה על קצה הכיסא, כשעמוד השדרה ישר. אנחנו רוצים את עמוד השדרה כאנטנה אנכי, לא כל מיני מצבים של כיפוף. קצת תרגיל ריכוז, אני מקרב את היד ומרחיק אותה לפוקוס שונה. יופי. אני מוסיף לזה את החיוך השקט ואת הנשימה השקטה ואת המחשבה השקטה. אני אוהב להשתמש בצליל מם שמתחיל כמו מותק, משהו מופלא, מקסים.
הזמזום שהצליל הזה יוצר והדקדוק פה לפתוח את האזור של השפתיים. אתם מוזמנים לעצום עיניים. אני כמובן אדריך תוך כדי ואזכיר את הנקודות. והנקודה הראשונה שאנחנו מתרכזים בה היא הדנטיין, שתי אצבעות מתחת לפופיק, החיבור הראשוני לאנרגיה. אני מזכיר, בהתחלה אולי לא נרגיש כלום. אנחנו רק נשים כוונה כמו גרגר של זית, כמו איזה קצוץ קטן, ורק ננשום לשם שהכוונה התאורה שלנו מכוונת על הדימוי הפשוט הזה. רק נהיה בשקט איזה דקה. הנקודה השנייה שלנו, שאליה נעבור, היא החוין בין הנקבים. הנקודה שבה אנחנו מקבצים, כשאנחנו מתאפקים, אני מזכיר, אפשר רגע לקבץ, להרגיש את הנקודה הזאת עובדת. שם נמצאת הלהבה שמחממת את האש שבדנטיין, את הקיטור. חיוך שקט, נשימה שקטה, מחשבה שקטה, כוונה תאורה. אנחנו עוברים לנקודה השלישית, שנמצאת ב-L5. מעל עצם הזנב, מתחת לכליות. אם כואב לנו הגב התחתון, בדרך כלל כואבת לנו הנקודה הזאת.
אנחנו עולים למעלה, אל השער האחורי של הלב, את הנקודה שהפעלנו קודם כשחיבקנו את עצמנו, במרכז הגב העליון, מול הלב. גרגר הזית, או גרגר התירס שנושבות בו 4 ארוחות. אני כבר יכול להרגיש את ההקצוץ, את האנרגיה. אנחנו ממשיכים בטיפוס למעלה, ואנחנו עוברים אל גזע המוח. הנקודה שנמצאת על ההתחלה של עצם הגולגולת. אם אנחנו לוקחים את הלשון אחורה ומצמידים אותה לחך העליון, אוטומטית נרגיש את הנקודה הזאת מאחור. זה פשוט נורא רוצה להצטרף, אפשר כבר להרגיש את זה. את האינטנג, את העין השלישית שהוא נורא רוצה להתחבר אל הנקודה שבגזע המוח. אז אני מחבר אותן בקו, בעזרת דימוי. והן מתחברות ומדברות אחת עם השנייה. אני מוסיף למשולש את הבייחווי, את הנקודה שנמצאת בקודקוד, הנקודה הכי גבוהה בראש, במקום שבו נמצאת הכיפה. ואנחנו יוצרים משולש. גזע המוח, אינטנג והבייחווי. הן נורא מסמפתות אחת השנייה, את הנקודות האלה, הן חוגגות ביחד. כל הכתר שלי נפתח, והוא מחובר לאורך הגב, עד לקרקעית, עד להרקה שנמצאת בחויים, ובעצם האנרגיה זומרמת מלמטה למעלה ומלמעלה למטה, לאורך עמוד השדרה.
מהאינטנג אני מחבר חזרה לדנטיין, לחיבור הראשוני, לנקודה הראשונה שממנה התחלנו, שתי אצבעות מתחת לפופיק. ואנחנו סוגרים את המעגל האנרגטי. והחיוך הוא כבר לא שקט, החיוך הוא מתוק. אני רוצה להוסיף לו את הלב, אבל לפני שאני אוסיף את הלב, אני אבדוק איפה נמצא הלב, אני אקח עליו אחריות, ואני אוסיף לו חיוך קטן. אני אזכר באדם אהוב, בחיוך של ילד, בחיוך של כלב, בחיוך של פרח, במחשבה מתוקה אחת. אני אכיל אותה בלב, ואז אני אוסיף גם את הנקודה של הלב למעגל האנרגטי. אנחנו עכשיו תוהדים אנרגיה ועוצמה. העצמי הגבוה שר עכשיו בכל תא בגוף האנושי. זמן מצוין לדבר עם התאים. אז אני אדבר איתם בנוסח קריוני. תאים שלי, אני אוהב אתכם. אני מבקש מכם להפוך לקוונטים. אני מפעיל את ה-DNA שלי עם לא הפוטנציאל שלו. כתר עץ החיים, תורה 10 ספירות, נצח מרכבה אליהו, אורים ותומים, א' עץ אדוני, אהיה אשר אהיה, קדומה אלוהים, רוכב בערבות, שכינה אש, ויקרא, חוכמה מיכה הללו, אל שדי, אל שדי, אל שדי. לאט לאט אני פוקח את העיניים. אני מודה לכם. ומי שמעוניין לתרגל צ'יקונג ואת המדיטציה, אנחנו נפגשים בימי שני ב7 בפארק הירקון בתל אביב. אז תודה רבה לכם.